המאזין רן קוניק שואל, נושא מצוקת החנייה בגבעתיים הוא לכל הדעות מהמרכזיים אם לא המרכזי מבין הנושאים המעסיקים מטרידים אתכם תושבות העיר. אין זמן מתאים יותר מבוקר שישי חורפי, אני מסכים, בכדי לפתוח דיון בנושא ולשמוע את דעתכם לגבי פתרונות כאלה ואחרים לנושא מאתגר זה. בכדי להתמקד בדיון אעדכן רק מראש מה אי אפשר לעשות מבחינה חוקית. 1. לא ניתן להקים חניונים מתחת לגינות ציבוריות, ברוך השם. 2. לא ניתן לאפשר חניית רכבים בחצרות בתי הספר. אלוהים, מישהו באמת הציע את זה? 3. פתרונות כמו צמצום השימוש ברכב פרטי, הגברת השימוש בתחבורה ציבורית אופניים ועוד, הם פתרונות בכיוון הנכון, אך הם לוקחים זמן בתהליך רב שנתי, וחלקם תלויים מן הסתם במשרדי ממשלה, בסוגריים תחבורה ציבורית וכדומה. כך שבדיון זה ממליץ להתמקד בהצעות לפתרון בטווח המהיר ושבסמכות הרשות המקומית. אז אשמח לשמוע האם לדעתכם יש פעולות שהעירייה יכולה לעשות בכדי לייצר יותר מקומות חנייה ובכדי לצמצם לפתור את מצוקת החנייה. לשאלה מצורפת התמונה מעוררת ההשראה הזאת. בוקר שישי חורפי הוא בהחלט זמן טוב לדבר על זה. לא הכינותי מראש צילומים מגבעתיים ולכן רוב האיורים בסרטון יהיו מערים אחרות. הדבר החשוב ביותר שכל העיריות בארץ חייבות להבין הוא תוספת חנייה לא פותרת מחסור בחנייה. העיר מחלקת חנייה בחינם לכל תושב וחנייה כמעט בחינם לתושבי ערים אחרות. אז מה יקרה אם העיר תוסיף עוד מקומות חנייה? גבעתיים כל כך קטנה שאפשר לעבור את רובה ברגל. אבל אם יש לי חנייה חינם ליד הבית, ויש לי חנייה חינם ביד, אז למה שלא אקח אוטו? הרחובות פקוקים כבר היום, ועוד חנייה תיצור עוד תמריץ לנסוע באוטו. כלומר, עוד פקקים ועוד תסכול לכולם. בגבעתיים יש יותר ויותר אנשים, היא כבר עברה את ה-60,000 ותמשיך לגדול, אבל השטח שלה נשאר קבוע. לכן, הביקוש לחנייה תמיד יעלה על ההיצע. והביקוש רק יעלה ויעלה ויעלה. זה מרדף אבוד. לא משנה כמה מקומות חנייה יוסיף מר קוניק, על הקרקע, מתחת לקרקע, במגדל חנייה שיבנה על הגג של העירייה, הם יתפסו מיד, ועל חיפושי החנייה זה לא יקל אפילו בקצת. אוקיי, אז בואו נמצא פתרונות יצירתיים כדי להגדיל את ההיצע. הדרך הכי קלה היא פשוט להקצות את המדרכה לחנייה באופן לא רשמי, או באופן רשמי, או לחסות גנים ואתרי טבע באספלט, כמו בעכו. ראשי הערים חושבים שזה יעבוד לטובתם בבחירות, אבל חייבים להפסיק את מעגל הקסמים הזה. זה לא יעבוד לטובתם, כי כולנו הולכי רגל. גם הנהגים הם הולכי רגל, ועל הנהגים יש גם ילדים והורים שהם הולכי רגל. כל שטח של חניון בא על חשבון משהו אחר, מדרכה, משחקים, כושר, תחנת אוטובוס, שביל אופניים. וככל שמקילים יותר באכיפה, בתירוץ של מצוקת חנייה, כך גם ההליכה וגם הנסיעה באוטובוס הופכת לסבל. אם הדרך לתחנת האוטובוס לא בטוחה בגלל אנשים שחונים על המדרכה, והאוטובוס תקוע בפקק בגלל אנשים שחונים בתחנה, אז לעזאזל עם התחבורה הציבורית הזאת. כבר עדיף לשבת בביתך בתוך האוטו. לכן הוספת מקומות חנייה לא פותרת את המחסור בחנייה. הקלה על נהגים רק מעצימה את התלות ברכב, ולכן מחמירה גם את הפקקים וגם את המחסור בחנייה. קולטים את הפרדוקס, הפתרון למצוקת חנייה יוצר מצוקת חנייה. ועכשיו לנקודה האחרונה. מר קוניק כותב, פתרונות כמו צמצום השימוש ברכב פרטי, הגברת השימוש בתחבורה ציבורית אופניים ועוד, הם פתרונות בכיוון הנכון, אך הם לוקחים זמן בתהליך רב שנתי, וחלקם תלויים מן הסתם במשרדי ממשלה וכדומה, כך שבדיון זה ממליץ להתמקד בהצעות לפתרון בטווח המהיר ושבסמכות הרשות המקומית. שלום מר קוניק. החל מינואר 2022, התאמת מחיר החנייה ברחוב למחיר הריאלי היא בסמכות הרשות המקומית. אין סיבה שכספי המיסים יסבסדו חנייה חינם או חנייה במחיר מצחיק, כשמשאב מחולק חינם, איך לא ייווצר מחסור? אכיפה חסרת פשרות של חנייה על המדרכות ובתחנות האוטובוס היא בסמכות הרשות המקומית. והיא חלק קריטי מהפתרון. אי אפשר לפתור את המחסור בחנייה בלי להחזיר את כלל המדרכות להולכי הרגל, ואת כלל התחנות לנוסעי התחבורה הציבורית. כי כל מדרכה או תחנה חסומה מעודדת שימוש ברכב פרטי, וגורמת ליותר לחץ על תשתיות הרכב הפרטי. קידום וביצוע שבילי אופניים הוא בסמכות הרשות המקומית, אחרת אין שום דרך להסביר למה מפת שבילי אופניים של תל אביב יפו נראית ככה, ומפת שבילי האופניים של גבעתיים נראית ככה.
השביל היחיד בעיר הוא השביל הכי מנותק ולא שימושי שרק אפשר לדמיין, אבל בגבעתיים זה שיא הקדמה. אני מקווה שהתשובה שלי עזרה. לשאלות נוספות מוזמנים להוסיף תגובה, ואולי אעשה סרטון על זה.